בשטח. יש לך מסמכים שזה שלך עכשיו? יש לו מסמכים? יש לו מסמכים? רון, רון. בוא תראה לי, בוא. היא שלה, איפה שלה? טוב, Megvarjan. Ian, doch Gorius Pazan hier. זה פזן הגבוה ראשי. הנה, מדברים עם הסדר. כל מי שפה יעזור. כמה שעושים מהר. ככה. אתה לא תגיד שאני עובר פה, אתה תגיד אף אחד לא נכנס. מי שפה ימנע מהם לעבור עכשיו, אם אתה מביא עכשיו לפה מסמכים, בסדר? באו חמים, שהשטח אתה לא משתף את פעולה. לא עולה לשום מקום, לפה. לא עולה המשטרה משתפת מפה, פעולה איתה. בשטח. אתם מונעים פה ואתם עושים מה שאתם רוצים. אם צריך, אני עכשיו מביא 50 שוטרי יס"מ ואני עוצר את כל מי שפה. כן, תדבר עם מי שאתה רוצה. הנה, הוא מים.